קריר. זה או זה או זה. זה, כי תחשוב שאומרי, ואם אני חושב סתם לא. בחיים זה לא אומר. בחיים זה לא אומר, אתה אומר מזרחים. לא. מישהו מסתכל מהעינית עדי. רואים אצלי פה? רואים? כן. הנה, זהו, לא רוצים להקרין פה. איפה להיות לו בבית? בוא נצטרך למחר, באמת. פאפה קריר, יומניה, קצה לחנו. אני אימא לך יגל, בוא. בוא, נצטרך לחנו. קריר. חם בגלה. הוא מסתכל. זהו, הוא מסתכל. לא, אני רוצה תשמע אבא, תקשיב, אני גם אני הודעתי את זה פה, אתה ככה לפי הסורגים שלך ולפי שצילמת בבניין. אנחנו מעריצים מושבעים. באמת שקר לי. כן, אני צילמת פה. אפשר ללחוץ לך את היד? אתה אבא סלב. אולי תעשה לנו עכשיו סיור אישי. בשכונה, בוא תראה לנו את החתולים, אנחנו רוצים לראות את החתולים. בוא תשים לנו סיבוב. בוא תעשה איתנו סרטון, יאללה. הציצים שלך, יאללה, נו. תשים נעליים אבל. יאללה, מחכים לך פה. מחכים לך. שימחנו אותך. לא בא לך עלינו נלך. לא בא לך עלינו נלך. שמע, לא נעים שבאים הביתה כאילו, אבל... אל תצלם. אתם רוצים שנצלם אבא? יאללה, אנחנו מחכים לך פה. רגע, תשאל אותה אם הוא רוצה. אתה רוצה, אבל אם אתה לא רוצה, אנחנו הולכים. אנחנו כולם מעריצים מושבעים שלך. נשים נעליים. בוא למטה. אני מגגל המון הבאים. בוא נגיד, אבא קריר פה אצלנו. אנחנו עוד כמה דקות יורדים איתנו סיבוב פשע. בוא נרביץ לו. לא מרגיזים, לא ראיתם הוא שברירי. נחזור אליכם עוד כמה דקות. יאללה, הבאת מצלמה אבל? מצלמה? זה המצלמה הידועה, בוא נצלם אותה, זה המצלמה. כן. אף אחד לא יודע איזה מצלמה יש לך. תשמע, אנחנו רוצה לקשורה אותך. הוא היה אצלי. ראינו ים סרטונים שלך. נזלת מים ימין, פתאום סבא הפליט, פיליפיני. אני הכי אוהב את שיר הפיליפינים. פיליפיני. זה גם פיליפיני. אבל בוא, אנחנו רוצים לראות את החתולים. אולי תעשה לנו... איפה נדרסון? איפה נדרסון? נדרסון, איך... רגע, מה אתה כאילו... טוב, אני לא מבין. מה, לא באנו לך טוב, באמת. בטח שפיץ של טוב. לא מגיעים לפסוצים. באמת, היה לי עכשיו נורא משעמם. מה עשית לך לצלם סרטון? בדיוק באנו. התקשרתי לידידה שלי, כאילו, איציק רשום. כזה, תעלה. והטלפון שלה מנותק כאילו. לא, הבאת ביד במקום. אתה גר לבד? צרפתי עליכם. אתה גר לבד? לא, זהו, אני גר עם ההורים, אז זה בעיה כאילו שבאים... נגיד אמא שלי הייתה פותחת בדלת עכשיו. מזל שזה הייתה אתה, אני מסתובב לבד. אני גר לבד בכזה רגע, היית שכונת פאר. נולדת בשכונה הזאת? לא, היית בבתי ספר כאן? כן. איזה בית ספר? והשרים... אבא קריר השלימניק, מידע חדש, לא. אבא קריר השלימניק. אמירים לעד. מה היית? בקציר? אני הייתי עוד לפני שחתכו את קציר. אז איזה בית ספר? מה היית הנה בתיכון? נדרוסון קציר. תצלם את נדרוסון, עדי. נדרוסון, בוא נעשה זום על נדרוסון. החתול של אבא. בוא נדרוסון. בעצם כל החתולים הם נדרוסונים, בגלל שהם נוהגים הנה עוד אחד, להתערב. אחד לאוטו. החתולים הם קטנים, לא הם נוהגים, זה הנהגים. הנה, מי זה? נדרוסון הגדול? זה ביג נדרוסון?
הנה, תצלם את ביגנד רוסון. לא, באמת זה התרגשות. כן, באמת זה התרגשות. אנחנו מעריצים גדולים. הוא כל היום עם סרטונים שלך. אתה דומה לזה מהשוארמה. יש אחד מהשוארמה אני חושב שאני דומה לאביב נרקי. זה היה קשור. אתה שמן? לא שמן. זה שדומה לך. זה אח שלך, לא? הנה, ומי זה על האוטו? איזה כבוד להצטלם איתך, אבא, באמת, זה כבוד. מה זה, תראה איזה חתול מוזר. נקודות שחורות וזנב ג'ינג'י. אתה הבן אדם הכי סטלן שאני מכיר. תגיד רגע את האמת, אתה מעשן סמים? אתה מעשן סמים? יש לי פה איזה גוף, אתה רוצה? מה יש לך? סיגריות. הפסקתי. סיגריות גם הפסקת? גם. אני לא. רק הסטרק, אתה רוצה? אפילו אלכוהול הפסקתי. מה? אתה לא איך- שותה אלכוהול, איך- אז איפה כזה סטרק? זה טבעי. לא שותה, לא מעשן, מה זה? הסמים שדפקו אותי אז. זה נשאר עד רגע, אתה עכשיו. לא עובד, לא כלום? למה לא? עובד בסרטונים, מקבל על זה כסף. כן? באמת. איך? מה? יש שם פרסומות, נכון? נו. אז אם לוחצים או בכללי אתה תצאו. יאללה, יאללה, עכשיו יאללה, נלחץ. לא, לא, זה רק יש במחשב שעות, נראה לי, יש אבל. פרסומות. זה אין פרסומות. תשמע, מעניין איפה כל המצית? קליק זה... שקט. אני אגיד לך למה, חצי שקל. אנחנו מכירים את השכונה, אנחנו פה מאז שנולדנו. אנחנו פה 15 שנה. הבניין ההוא, אמרנו ישר, בדוק הוא גר פה, לפי הסורגים. גם לפי הזווית שצילמת את הבניין, שעשית סיור בחדר שלך איך בל"ג ידעתם בעומר. את הדירה? מה? עלינו קומה 7. זה מחקר. הלכנו לפי מצפן כזה. מצפן בראש. תקשיב, באנו ככה, הסתכלנו לכיוון החלונות. הסבר. עכשיו הלכנו ככה אחורה, לתוך הלובי, ככה זזנו לתוך המעשית, והיינו כל הזמן עם הפנים ככה, שנדע לאיפה זה. ואז הלכנו לדלת הראשונה. ככה הגענו אליך. אבל לא ידעתם את השם משפחה שלי? לא, לא יודע שקוראים לך נועם. נועם קוראים לך, כי נכון? בפייסבוק, כאילו... בפייסבוק יש את השם המלא. יופי בן. בהתחלה היו קוראים לי בפייסבוק אבא קריר, נו, ואז מישהו הלשין עליי, למה אסור? שחייבים שם אסור, אמיתי אסור. כאילו. מה? אסור. איזה שטויות. מי הלשין עליו? אז הם סגרו לי את הפייסבוק, והיה לי, אתה יודע, זה מלא, כאילו זה הפרנסה שלי, אני צריך, אני מפרסם את הסרטונים באמת זה בפייסבוק. הפרנסה שלך? הייתי שמח אם זה היה יותר כסף, אבל כן. אל תדאג, אל תדאג. אנחנו נארגן לך את רק זה. ההתחלה, אל תדאג, עלינו כל הבית ספר הולך לראות את זה. איזה בית ספר? נכון. נכון. מה, אתה אוהב יותר ירושלים? למה? לפי הזה בחדר שלו. למה? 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 בגלל שמתי שגייזמק קנה אותם, אז הימרתי שהם יזכו באליפות, והם באמת זכו, הימרתי מלא כסף, והם זכו, כמה לקחת? הרבה, לא משנה. הקטע הוא שברגע שהימרתי על בית"ר שיזכו אליפות, לא הייתי אף פעם אוהד בית"ר, שהם נכנון אשכנזי. אז כדי להזכיר לי שאני אוהד בית"ר, אז שמתי פוסטרים בחדר של בית"ר, סמל, שמתי את הסמל, שאני אזכור, אם יהיה משחק הפועל בית"ר, אז שאני אזכור כאילו שאני בעד בית"ר. רגע, למה אתה קורא לעצמך אבא קריר? רגע, כן, באמת, זה מעניין. ואז זכינו באליפות, ואז נהיה עוד שנה ועוד שנה, והפוסטר על הקיר, ואני כאילו כבר אוהד בית"ר, אני לא יכול להפסיק, עכשיו הם נהיו גרועים, כאילו, כבר לא נעים לי. הם עוד מעט ירדו ליגה, ואני חייב להמשיך לאהוב אותם. רגע, אז תגיד. למה קוראים לך בקריר? יש את השיר הזה, דדי קול. דדי. קול. דדי קול. אז אתה אבא מגניב, למה? לא, קול נראה לי מבחינת קל. קול לא זה גם קול מבחינת קריר. מגניב. דדי אבל קול. דדי קול זה בשיר זה כזה כאילו... משחק מילים חילוני לשוני. שכזה. משחק מילים אבל כאילו. אני לא מכיר אשכנזים תעשה חילונים סרטון שאתה שטלנים מסביר למה כמוך, קוראים לך תאמין ככה. לי. לא, יש צריכים את הרבה זה. אנשים כמוך בעולם. אבל לא מבריקים כמוך. באמת לא. ראינו היום אצלו את הסרטון שהתחלת עם ההיא בתחנה המרכזית. רגע, בסוף הלך לך או לא? האמת, הכרתי אותה לפני זה. כן? זה היה מבוים כאילו? זה מבוים. לא. כי מה, נתת לו כיף ליד צדד, זה לא היה מבוים באמת? ואלוהים לא, אני רואה אותו ככה מצטלם, זה לא אמרתי, היה מבוים. ואני ובן 5 דקות לפני ראינו סרטונים שלו ונקראנו שעתיים. יאללה, בוא נעשה שחזור, בוא נעשה שחזור. לא, מה פתאום? יאללה, בוא נתחיל לצלם כבר. די, די, תחבק. די, אדיר, די, נו, תן לדבר איתו, סוף סוף הוא יורד עליו. זהו, נגמר.